מה זה עיצוב עם חותם אישי? איך משאירים עיצוב עם חותם אישי? מוזמנים לבוא ולגלות איתי ביחד. עיצוב עם חותם אישי זה פריטים שמיוחדים, לא סטנדרטיים, על מנת להשאיר את החותם האישי שלכם. מה זה אומר? זה אומר שבחירת ריהוט ופריטים בשילוב של חומרים, שיש עם עץ, טקסטורות, צבעים נועזים, צורות יוצאות דופן, זה מה שיטביע את החותם האישי. מאוד חשוב להישאר אותנטיים לסגנון שלכם, לעיצוב שלכם, לתשוקות שלכם, ולא ללכת רק לפי מגמות וטרנדים, ללכת רק על מה שאתם אוהבים, לעשות את זה נכון. למי שרוצה לעשות את זה נכון, ולצאת איתי למסע לרכישות בגלריות הכי נחשבות, ולמצוא את הפריטים עם העיצוב עם חותם אישי, מוזמן ליצור איתי קשר.